ערב טוב לדידיי ואהוביי. בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. אנחנו היום כרגלנו בקודש נעסוק על התורה ועל העבודה בנקודה הזאת של אקטואליה ויהדות מדי ערב בערבו, ותראו מה זה עם ישראל. למרות כל הצער, למרות כל השכול, למרות כל המצב הזה שעם ישראל נמצא, כשבסייעתא דשמיא בחסדי השם הצליחו לבוא ולשחרר חיילת אחת, מה שהתפרסם השחרור שלה היום, איזו שמחה. רחובות קריית גת, רחובות אשקלון, חסידים, חרדים, אשכנזים, ספרדים, כולם באים שמחים, רוקדים ומאושרים בשחרורה של חיילת, שאני לא יודע כמה הקשר שלה לדת, אבל יהודייה. כמה עם ישראל חוגג, שמח, מאושר, חרדים, בוא נקרא לזה, בקבוצות הכי קיצוניות, חסידים, שיש סיכוי שאם הם יראו אותה ברחוב, הם לא יסתכלו עליה, מכיוון שהם לא רוצים לפגום חס ושלום בעיניים שלהם. לא בגלל שהם שונאים חס ושלום, שומרים על העיניים. רוקדים ברחובות שהשתחררה מציפורני החמאס, יותר נכון, וגבר ישראל, חיילי צבא הגנה לישראל, שכותב עליהם ברן הרב עובדיה בישות יביע עומר, מנשרים קלו, מעריות גברו, ככה הוא כותב עליהם בתשובה שהוא מדבר על השחרור של מבצע אנטבה, וגם הפעם פה באו וגילו תושייה ובחסדי השם, ואין נפגעים לכוחותינו, הביאו את החיילת המסכנה שברוך השם יצאה מצרה לרווחה, מאפלה לאורה, משיבוד לגאולה. ויש לנו עדיין עוד מאות שבועים ושבועיות שם, שתפילתנו שכולם ישתחררו לחיים טובים ולשלום, בקדושה ובטהרה, בבריאות הגוף והנפש, ללא שום נפגעים חס ושלום מכוחותינו, והכל בצורה הטובה ביותר, אמן כן יהי רצון. אבל כאן אנחנו היום נבוא ונענה על השאלה, האם חיילי צבא הגנה לישראל יצליחו לשחרר את שאר החיילים? החטופים ששם, את החיילות שחטופות ששם, את שער קהל הדת ישראל, מהתינוק בן 10 חודשים עד הזקנה המבוגרת שנמצאת שם בת 80 וכמה. כמובן עם ישראל לא מוותר על אף אחד או אחת, כולל הגופות. אז ידידיי ואהוביי, כדי לענות על השאלה הזאת צריך להיות נביא. אני לא נביא. אדם שהוא לא נביא ואומר שהוא מקבל נבואה מפי השם, השם מרחם, חייב מיתה. אין היום נביאים. אבל יש לנו את דברי התנ"ך. דברי רבותינו, התורה שבכתב, התורה שבעל פה. בספרים הקדושים שרבותינו הקדושים הורישו לנו, הביאו לנו, ולימדו אותנו שכל פעם שיש לך איזה ספק, איזה מקרה, איזו בעיה, איזה דבר, פנה לספרים. שם כתובה התשובה, בספרי הקודש, בכתבי הקודש. וידידיי ואהוביי, הנקודה הזאת, גם כאן באה ועונה על השאלה, שאלת השאלות. האם תהיה תשועה גדולה וגבר ישראל ונצליח להשיב את כל החטופים והחטופות? או יותר נכון, איך אנחנו נצליח לבוא ולעשות את הדבר הזה? ובכן ידידיי ואהוביי, לצערנו, זה לא הפעם הראשונה שעם ישראל נופל בשבי, שמענישים את עם ישראל בצרות,
בייסורים, בקשיים. שעם ישראל במצור ובמצוק, בחושך, בשכול. בספר דברי הימים ב', בפרק כ"ט, שם חזקיהו המלך, מתמנה למלך בגיל 25 שנה. הוא מולך 29 שנה, עושה את רצון השם, ובא ומוכיח את העם. שעם ישראל חייבים לחזור בתשובה. אם נחזור בתשובה, תהיה ישועה וגאולה. לא נחזור בתשובה, תהיה בעיה. ושם הוא בא ואומר, בספר דברי הימים ב', פרק כ"ט, פסוק ח', ויהי קצף אדוני על יהודה וירושלים. מה זה ויהי קצף אדוני על יהודה ועל ירושלים? קצף זה כעס. יש כעס על יהודה ועל ירושלים, בגלל החטאים, בגלל עבירות, בין אדם למקום, בין אדם לחברו, עניינים של פריצות, עניינים בעייתיים. והקצף הזה, הכעס הזה, היה לו תוצאה. ויתנם לזוועה, או לזהבה, זה לשון הקרי, לשמה ולשרקה כאשר אתם רואים בעיניכם. אומר, עם ישראל חטא, נהנשו, ונהפכו לדבר שנקרא זוועה, זהבה, שמה, שיממון, ולשריקה. מה זה שריקה? אומר המצודות ציון, שריקה כן יקרה הכל הנעשה בקיבוץ השפתיים. כן? שאדם שורק. שאדם שורק, הוא מקבץ את השפתיים, הקיבוץ של השפתיים הזה נקרא שריקה, בלשון התורה, בלשון התנך. ודרך בני אדם לעשותם על דבר חשוב שנחרב. אז ירושלים, כל המקומות הללו שהיו מי ימין מלכי ארץ כי יבוא צר ואויב בשערי ירושלים, היו שורקים כשרואים את זה, כמו שריקה של התפעלות, של לא להאמין, כאשר אתם רואים בעיניכם. והנה, שימו לב, פסוק ט', נפלו אבותינו בחרב, ובנינו ובנותינו ונשינו בשבי על זאת. שוב, והנה, נפלו אבותינו בחרב, טבחו אותם, שחטו אותם, ובנינו ובנותינו ונשינו בשבי על זאת. על מה? על זה שהכניסו את השם. לא על זה שבחרו ימין או שמאל, לא על זה שבאו ולא העמידו מספיק צבא, כוח צבאי, אזהרות, משטרות, שוטרים, חיילים, לא, לא. והנה נפלו אבותינו בחרב ובנינו ובנותינו ונשינו בשבי על זאת. אומר חזקיה, אני לא רוצה שהסיפור יחזור על עצמו. אני לא רוצה שאלו שנפלו בשבי, חס ושלום, יגמרו בצורה טרגית. וזה מה שקרה לעם ישראל אז. אומר, אני לא רוצה שהסיפור יחזור ושהסיפור יסתיים בצורה הכי טובה שאפשר. איך? אתה עם לבבי לכרות ברית לאדוני אלוהי ישראל, וישוב ממנו חרון אפו. מה כתוב כאן? כשאתה מבין את הסיבה האלוקית הרוחנית שנקראת ויהי קצף אדוני על יהודה וירושלים, אז אתה יודע שהפתרון הוא וישוב ממנו חרון אפו. חרון האף שבעצם נהיה בגלל העבירות, בגלל החטאים, בגלל הפשעים, ניתן לעצור אותו. וזה תלוי בכל אחד ואחת. בפיך ובלבבך לעשותו. בניי, ממשיך חזקיה המלך ואומר, אתה, אל תשאלו. לא יהיה בכם שגגה ושכחה, או בלשון שלנו יכול להיות גם אשליה, שהכל יהיה בסדר, בלי שנבוא
ונפעל ונעשה את הדברים הללו. כי בכם בחר אדוני לעמוד לפניו לשרתו ולהיות לו משרתים ומקטירים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל, שהם יהיו הנציגים שבעצם משרתים את השם, עושים רצון השם. והנקודה הזאת, ידידיי ואהוביי, היא נקודה נפלאה. כי עד כמה שאחרון גדול והכעס גדול וחרב ושבי ואובדן וחורבן, אבל אומר לך חזקיה המלך, שימו לב, יש פתרון פשוט. לכרות ברית לאדוני אלוהי ישראל. מה זה כריתת ברית? נאמנות מוחלטת. מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני עושה. וישוב ממנו חרון אפו. קראת הברית? חזרתי בתשובה. עשינו את הכל בצורה הטובה. זהו. ובכן, הרעיון הזה בא ללמד אותנו כמה הקדוש ברוך הוא קרוב השם לכל קורא ולכל אשר יקראו באמת. קדוש ברוך הוא, כי לא אכפוץ במות המת, כי אם בשובו מדרכו הרעה וחיה. הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, רוצה שנשוב בתשובה. וברגע קטן, הכל יתהפך לטובה ולברכה. כמובן, יש הרבה כופרים שמצאו זמן לכעוס על אלוקים. כל כך הרבה הרוגים, מה עשית, מה לא עשית, כאילו אלוקים חייב להם תשובה. אבל ידידיי ואהוביי, הם כתבו שם משפט. זהו, מי שמת, מת. אין מה לעשות. ככה פרסמו. וזו גם כפירה. כי הכפירה היא בעצם לא רק באלוקי השמיים, בבורא העולם, אלא גם בתחיית המתים. ואנחנו מאמינים שהמתים עתידים לחיות. אז זה לא הפיך. וזה הכל תלוי בנו. תלוי בעם ישראל. בכל איש, בכל אישה שיבוא, שיקבל על עצמו עוד קבלות, עוד הגנה, עוד דפי גמרה, עוד קדושה, עוד טהרה. וזה אחת הסיבות שארגון בעזרת השם בראשות ידידי הרב ירון ראובן יצאו במבצע מיליון דפי גמרה, מיליון משניות, מיליון ספרי תהילים בשנה. כדי לבוא ולגרום לעם ישראל להתחזק, יש הגרלות, יש הכל. אבל זה, ידידיי ואהוביי, הרעיון שאנחנו יכולים לנצח את המלחמה. יש לנו את הכוחות הרוחניים, שזה בפיך ובלבבך לעשותו. לשבת, לעמול בתורה, איש את ראו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק, ברוחניות, בגשמיות, בחסדים, במצוות. ולכן, ידידיי ואהוביי, אנחנו משתדלים לבוא ולפרסם את דבר השם בנקודה הזאת. עם ישראל התחזק, התחזק, התחזק. אנחנו רואים את ההתעוררות בציבור. היה אתמול את הכנס הגדול של ארגון בעזרת השם, 3,000 סיומים, ברוך השם, חסדי השם. ותוך כדי הכנס התבשרנו בשורות טובות, שברוך השם, אלפים של מחבלים נהרגו. אלפים, כן יובדו כל אויביך השם. חיילת השתחררה. אבל זה מראה שכשאנחנו באים ועושים דברים טובים, כשאנחנו באים ועושים ומרצים את הקדוש ברוך הוא, ומבינים שמה שהיה זה בגלל אבונותינו, הקדוש ברוך הוא מסדר את העניינים בצורה הטובה ביותר. וזו הנקודה שכל אחד, כל אחת, צריכה להאמין ולהבין. צריכים להאמין ולהבין. לחיות ולהשכיל בצורה הזאת. ואשרי הזוכה או הזוכה, לבוא ולהיות שותפים בהשבת השבויים על ידי המעשים שלנו. כשאנחנו נשוב להבינו שבשמיים, באמת, השבויים ישובו לישראל בדרך הנפלאה והגדולה והקדושה. ולא משנה איפה אתה נמצא. אם אתה נמצא בשיקגו,
עכשיו כתבת שאתה צופה בנו משיקגו, אתה יכול להחזיר את השבועים. מה הקשר שלי? אני אפילו לא על מדי בית, אני לא קשור לצהל. כן, אבל אתה יכול ללמוד תורה, אתה יכול לשמור את הברית, אתה יכול לשמור שבת. אתה בורא מלאכים, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. החיילים צריכים שמירה, אתם יודעים. ארגון בעזרת השם יצא במבצע לחלק 2,000 ציציות לחיילי הקרב. צריכים ציציות בצבע זית, כמו הצבע שהחיילים חייבים למדים. אסור לשים לבן, רק אלו שנמצאים בפיקוד העורף, אבל אלו שנמצאים בחזית חייבים. וברוך השם, הרב ירון לקח את הפרויקט על עצמו. התחלנו לשווק, ברוך השם, כמה מאות ציציות כבר נמצאים ביחידת חרוב. אבל, ידידיי ואהובה, אתם יודעים מה קורה? החיילים, בשעה שבאים ומקבלים את הציציות, אנחנו רואים כל הזמן סרטונים של עוד ארגונים, עוד אנשים, מקבלים את החיות, מקבלים חיות, זה השכפץ האמיתי שמגן. יש להם קרמי, יש להם אפודים, יש להם עניינים, אבל רוצים את הציצית. שהציצית הזאת היא מגן וצינה על כלל ישראל. המצוות. ומכיוון שאנחנו נמצאים עכשיו במצב קשה, לא מספיק רק איזה מצווה אחת. קחו על עצמכם כמה שיותר. תורה ומצוות וגמילות חסדים, שמירת שבת וצניעות וקדושה. לשמור את כל החוקים ואת כל המשפטים. אנחנו עכשיו נמצאים בשעת מלחמה. בשעת מלחמה צריך לעשות יותר. יותר מהרגיל. מסכנים החיילים. יש כאלה אחרי לוחמה של 42 שעות. 42 שעות עמדו על הרגליים, בטנקים, עניינים, עד שבאו, עד שעניינים. הם באמצע הלוחמה, לא יכולים לחזור אחורה. מוסרים את נפשם. ברוך השם, יזכו לשוב לביתם. ואלו שרחוקים מהקדוש ברוך הוא, יכירו את השם וישובו בתשובה, חיים טובים, שלמים, מלאים תורה ומצוות, גמילות חסדים, קדושה וטהרה, נחת ושלווה. כל משאלות ליבם יתקיימו לטובה. אבל, ידידיי ואהוביי, מה אתה עושה כדי לבוא ולהשתתף בלוחמה? בסדר, תרמת 18 שקלים לקמפיין, תרמת 18,000 שקלים. כל הכבוד, תודה רבה. אבל הלוחמה הרוחנית צריכה תגבור לא פחות מהלוחמה הגשמית. מה אתה מוכן לקבל על עצמך? עוד לימוד תורה, עוד עמל התורה, עוד קדושה, עוד טהרה, עוד ועוד ועוד. ואם נעשה ככה, ידידיי ואהוביי, ננצח ובגדול, ושבו בנים לגבולם. יחזרו כולם לביתם, בריאים ושלמים, בטוב ובנעימים, וננצח את המלחמה הזאת. ולא ישמע עוד שוד ושבר בגבולך, אמן, כן יהי רצון. מי שיש שאלות, בבקשה. האם צריך להרוס את הר הבית? לא, לא צריך להרוס את הר הבית, זה תפקיד שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד. יעשה בבוא ביאת המשיח, תרד אש מן השמיים, ירד בית המקדש באש מן השמיים, ובעזרת השם תהיה גאולת ישראל. כאן אני רואה שיש ערבייה, או ערבי, לא יודע מהו, זה נבלה וזו טרפה, שבאים וצוחקים על עם ישראל, ובאים ומבזים את עם ישראל, על כל צחוק, על כל עצב הכי קטן, על כל שערה שעשיתם לעם ישראל, תבואו ותקבלו את עונשכם הגדול, ותחזן עינינו בעזרת השם. אם אני שם ציצית מתחת לבגדים, האם כשאני מניח תפילין ועושה ברכות השחר, אני צריך לשים תפילין גם מעל? לא כל כך הבנתי את השאלה, אבל אני אסביר לך בגדול את הסדר הזה. אתה בבית, בבוקר שם ציצית, על הבוקר מתלבש, שם את החולצה, יוצא לבית הכנסת, הציצית מתחת, אתה לא מברך עליה. מתי מברכים? על הטלית גדול, ופותרים את הטלית קטן. מי שלא מברך על הטלית גדול, מברך על, על הציצית, אשר קדשן שם וציוונו, על מצווה ציצית, ולא להתעטף בציצית, אלא אם כן הטלית שלו מספיק גדולה, טלית קטן שלו, שזה הציצית, כדי גם לבוא ולהתעטף בה. בדרך כלל היא לא, אז מברכים ככה, ככה גם מנהג האשכנזים, שחלקם לא לובשים טלית עד החתונה. אבל מי שיש לו טלית, פותר את הטלית, הטלית, שזה הטלית גדול,
ששמים בבית הכנסת יחד עם התפילין, מכוונים לפתור גם את הציצית. אנחנו לא מאמינים בנביא מוחמד, לא מאמינים באף נביא אחר שהוא לא מעם ישראל. אפילו בתוך עם ישראל היו כמה נביאי שקר. בוודאי שלא מאמינים באחד מהנביאים שהוא נקרא מוחמד, לאור ההיסטוריה הזוועתית שלו, שהשם ירחם רצח וגנב ונאף, והשם ירחם. האם הקוראן שקר? לא. מה שנכון בו גנוב מאיתנו. כל השאר שקר. לקח מוחמד הרבה דברים מהספרות היהודית. ובכן ידעי ואהובי, למי שיש עוד שאלות, מוזמנים ליצור קשר, נשמח לבוא ולענות לכם. מה אפשר לעשות בשביל חיזוק באמונה? לשמוע שיעורי תורה, ללמוד תורה, פחות חדשות, וכמה שיותר לבוא ולהתחזק. התורה, כל לימוד תורה מגן על עם ישראל. כמה זמן המלחמה כך? תשמע את השיעור שלנו ותראה כמה זה תלוי בנו. שאתה שמת לי, תברך ותכוון לפתור גם את הציצית. תדבר בכבוד על מוחמד. ככה כותבת איזה ערבייה אחת, או ערבי, זה נבלה וזאת טרפה. על מה הכבוד? על מוחמד שאנס ילדות בנות 9, ועד היום אתם הולכים בדרכו? שבא ורצח ושיקר וגנב ושרף יהודים? ימח שמו וזכרו. לא צריך לברך על הציצית, כשאתה שמת לי תברך, בדיוק. אחי רוצה להתחזק, אבל יש לו קעקועים, האם זה מאוחר מדי לחזור בתשובה? לא, יחזור עם הקעקועים, אין אפילו חובה לבוא ולהסיר את הקעקועים, אלא אם כן זה משהו לא צנוע וכדומה, אבל בעיקרון אפשר להישאר עם הקעקועים, נניח תפילין, ילמד תורה, ישמור שבת, ישמור את הברית, כל הדרכה שאתה צריכים, באהבה ובשמחה. האם צריך לרחם על העמלקים, ומה עושים עם השמאל המטורלל שעושה נזק לעם ישראל? עמלק בכללותו הצטוונו לא תחיה, להשמיד אותו. היום הישמעאלים, שגם בהם התערבבו העמלקים, כיוון שהם באים ומשתמשים בחיילים, באזרחים שלהם ובילדים שלהם, כדי לבוא ולפגוע, יש דין של הבא להורגך, השכם להורגו, אפילו אם כביכול אזרחים חפים מפשע ייפגעו. חיילינו קודמים לחיי אזרחי האויב. ולגבי השמאלנים, התפלל עליהם, הם עושים בלי סוף נזק לעם ישראל. תפילתנו שיבוא בעל הכרם ויחלה את קוצבו שיחזרו בתשובה. איך אפשר לעבוד על מידת הכעס? קשה מאוד ללמוד על זה הרבה. יש ספר שנקרא אסר כעס מליבך. תקרא את זה, תלמד את זה, ובעזרת השם תזכה. איך אפשר להמתיק את הדינים? על ידי זה שאתה מתגבר בשעה של התאווה. יש לך תאווה, לפגום, לחלל שבת, לא ללמוד תורה. אתה בא ומתגבר, אתה ממתק את הדין. האם 70 מיליון שהאמינו במוחמד ילכו לגיהנום? מוחמד הרי כותב בקוראן שכל מי שלא מאמין בו ילך לגיהנום. אז מה? כל המיליארדים האחרים, כולם ילכו לגיהנום? אז אל תחפש היגיון במוחמד. מה שכן, כל יהודי צריך כדי להיכנס לגן עדן, לשמור את כל התורה והמצוות. גוי, 7 מצוות בני נוח. לא לאכול עבר מן החי, לקחת בהמה, לחתוך לה את הרגל ולאכול כשהיא חיה. לא לקלל חס ושלום שם שמיים, לא לגזול, לא לגנוב. להעמיד דיינים שיבואו וישפטו. לא יבוא ולהרוג, מה שכל החמאס עושה וכל הערבים שרוצחים, הם בוודאי עוברים על 7 מצוות בני נוח. לא לעבוד עבודה זרה, ולא להתעסק בעניינים של זנות. זה 7 מצוות בני נוח. כבוד הרב, מתי תסתיים המלחמה הנוראית והמתישה? תלוי בנו.
כבוד הרב, יש לי בעיה בשליטת עצבים, מה יש לעשות עם זה? תלמד גם אתה ספר שנקרא הסר כעס מליבך, וחוץ מזה, תדע לך, אומר רבי נחמן מברסלב, כל פעם שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא לאדם עושר, הוא מעמיד אותו בניסיון של כעס. אם הוא כועס, הפסיד את הדבר. אז תחשוב שאתה מפסיד עכשיו 100,000 דולר. נראה לי ארגיע אותך. כן, כמובן שיש כאן הרבה ערבים וערביות שיגנו על מוחמד שלהם. אין בעיה, שיהיו איתו באותו מקום. איפה שהוא נמצא, שהם יהיו איתו. תקרא קצת באמת על ההיסטוריה של מוחמד, ותבין כמה הבן אדם הזה היה אנאלפבית ורוצח ואכזרי. כבוד הרב, אני התחלתי לשמור שבת, ובבית שלי הטלוויזיה דולקת. אם אני יושבת עם המשפחה והטלוויזיה דולקת, אל תסתכלי. הם יבואו ויעשו אם רוצים, אל תסתכלי, ואל תשמעי. תשאירי שיר השבת, אשרייך ואשר חלקך שומרת שבת, תתחזקי גם בצניעות, ויהיה לך הגנה על כל המשפחה, ובעזרת השם, כולם יחזרו בתשובה שלמה, באהבה ובשמחה עם הצליחה רבנית, שתדריך אותך באהבה ובשמחה, תצרי קשר עם ארגון בעזרת השם. Oh no, it's not working. כבוד הרב, אנחנו אולי ננסה להעלות את הרב ירון. אם נזכה, הרב ירון ראובן, אחד מגדולי מזכי הרבים, אם נזכה להעלות אותו, שיאמר כמה דברי תורה, דברי ברכה. כבוד הרב? כן, כן, כבוד הרב, מה שלומכם? שלום עליכם, הפתעה גדולה. שלום וברכה, כבוד. ברוך השם. לא הצלחנו לעלות בווידאו, אבל בשמע, ברוך השם, הצלחנו. רק רציתי להוסיף משהו להזכיר לאנשים ש... בשיעור של כבודו, ופשוט זוכים לשמוע דברי אלוקים חיים. בפועל, כל אלה שיש להם שאלות על על היהדות, אין מקום יותר טוב בעולם, לא רק בדעתי, בדעת הרבה אנשים גדולים, ברוך השם, שראינו באירוע הגדול של אתמול, ששמחו את כבודו לאב בית דין של ארגון בעזרת השם העולמי. אין מקום יותר טוב לשמוע את התורה, לשמוע את האמת, לשמוע את הדברים הכי ברורים שיש על התורה. בגלל שפה אתה יכול לבוא ולשמוע לשיעורי תורה, על אמונה, על השקפה, על כל מיני דברים שצריך בשביל החגים, ופשוט אלפי אלפי שיעורים של זה. ואלה שפשוט מחפשים, יש להם שאלות, או יש להם כל מיני דברים שמביאים, נגיד מהאסלאם, אם זה לא מספיק להם, שראו כמה רעה האסלאם, שאיך שהם לומדים לשחוט אנשים ומלמדים, שלא יחשבו שזה סתם המצאה או זה מקרה. בפועל, אחד האנשים ששמענו בזמן האחרון, שהוא גדל בזה, השם שלו ירון אברהם, הוא גדל עם הפלסטינים, ערבי, וגדל בחמאס, והוא אמר כבר בגיל קטן, הראו להם סרטים איך הם פשוט הורגים אנשים, יש גם מישהו אחר שאנחנו מכירים שאמר אותו דבר, אפילו ילדה בת 5, אמרה שהיא גדלה ואבא שלה הראה לה סרטים איך קורטים לאנשים את הראש. אז זה האסלאם, וזה לא שיחשבו זה מקרה קיצוני, בגלל שכמה וכמה אנשים אומרים אותו דבר. ויש אחד שהוא גם חכם ביהדות, אבל גם חכם באסלאם, יותר מהאסלאמים, והוא התווכח איתם הרבה פעמים, ואין אחד שיכול לנצח אותו בוויכוחים, זה דוקטור קדר. והוא אמר שלא פחות מ-11 פעמים בתוך הקוראן, האנשים בתוך הקוראן קוראים למוחמד שקרן, שהוא גנב מהיהודים את כל מה שהוא יודע, שזה בכלל הוא פלייג'ריסט, לקח את כל הדברים הטובים שביהדות ושם את זה בקוראן וכאילו זה שלו. בדיוק כמו שהרב אפרים אמר, בדיוק כמו שהרב אפרים אמר, שכאילו הדברים היחידים שהם אמת בתוך הקוראן, זה פשוט הוא גנב את זה מהיהדות. והטיפשים האלה הם לא מספיק שהם גנבו, הם גם שמו את הראיה, שזה ממש היה יד השם שם, שפשוט הראיה היא בתוך הקוראן עצמו 11 פעמים,
אומרים שהוא שקרן והוא נוכל והוא גנב את כל את זה מהיהודים. ומה השאלה, מה התשובה שלו? לא, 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 היהודים הם, איך קוראים לזה? הם לא טובים, הם בני קופים ופילים. כאילו, מי שומע לדברים כאלה? מי שומע לדברים כאלה? אז תשמעו, אנשים יקרים, תדעו לכם, הרכבת היא בתחנה האחרונה. עוד מעט יבוא המשיח, בעזרת השם. כל אחד ואחד, לא חשוב אם אתה יהודי או גוי, לא חשוב אם אתה איש או את אישה, דתי, שמאלני, תכלס, לכל אחד ואחד יש לו את הרגע של האמת. לכל אחד, הקדוש ברוך הוא ייתנו את הצ'אנס, ובפועל כולנו קיבלנו הרבה צ'אנסים עד עכשיו. אבל עכשיו כולם מקבלים את הצ'אנס האחרון, בגלל שהקדוש ברוך הוא פשוט, הוא שם את הכל על המסך באופן ברור. באופן ברור. אתה מסתכל על אסלאם, אתה רואה רוצחים. אתה לא רואה שום דברים טובים, שום דבר טוב אתה לא רואה שם, לא ממציאים שום דבר, לא מועילים לעולם, חוץ מלהרוג אנשים, חוץ מלהבטיח להרוג עוד אנשים, ולשלוט על העולם, ולדעת שפשוט הדת שלהם מלמדת, שבלי שהם ישלטו על העולם, אז יהיה מלחמה עולמית. פשוט. אין דבר כזה שיתנו ליהודים, או לאף אחד אחר בעולם לחיות בשקט. אין דבר כזה. למה זה בתוך הדת, זה בתוך האמונה שלהם? אז אתה רואה, הקדוש ברוך הוא עושה את זה ברור. למה? עכשיו, היום, ברוך השם, יש המון המון ידע בחינם. המון, המון חומר בחינם. ואפשר להגיע לכל התשובות האלה. כל מה שאני אומר לכם, אתם יכולים לבדוק. תבדקו אותי, אין בעיה. אני לא כותב צ'קים בלי שיהיה כיסוי. לא אומר סתם מילים. תבדקו כל מה שאני אומר, תבדקו מה שהדוקטור קדר אומר, תבדקו מה החמור הזה מוחמד אומר בתוך הקוראן שלו, שהוא בכלל לא ידע לא לקרוא ולא לכתוב, מישהו כתב לו את זה. פשוט שקראו לו שקרן, ובהתחלה הוא אמר דברים טובים על היהודים, ואחרי זה שהם פשוט, הם בעצמם אמרו לו שהוא גם שקרן, הוא פשוט שחט אותם, ואז אנס אנשים, ילדים, פשוט זה מה שהם מלמדים. הם מלמדים, ירון אברהם הזה אמר שפשוט אחד מהדברים ש... פשוט הם מחנכים את הילדים שלהם עם זה, עם מה? לשים אותם בקבר, שיקדשו את המוות. אז זה עכשיו דבר שלא רק אני אומר, לא רק ירון אברהם אומר, זה הרבה אנשים שיצאו מאחור הזה, מהגיהנום הזה, מביאים לעולם, זה ברור וזה ידוע. למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לכל אחד ואחד את הצ'אנס. זה הרגע של האמת, יש לך את היהדות, יש לך את האסלאם. איפה האמת? אם כל הטוב שיש באסלאם, זה גנבו את זה מהיהדות, אז למה אני הולך לשם? ואם בן אדם בכל זאת מתעקש, אוקיי, אז מה מצאת שם? רצח? אונס? זוועת עולם? מה יש לך? וברור שהעבודה זרה של הנוצרים, אין בכלל מה לדבר. אין על מה להתפלל לאיש שמת לפני 2000 שנה, ואיזה זונה אחת אמרה שהוא באמת הוא חי, אבל אין בכלל זה הוכחה. כל הדת הזאת היא בנויה על עדות של זונה. כאילו, איזה טיפשות זאת, איזה טיפשות. ורבותיי היקרים, כל זה, אתם יכולים למצוא את זה בעצמכם. אני פשוט עשיתי לכם קצת השיעורים, שיעורי, אבל אתם יכולים למצוא את כל מה שאני אומר, הוכחות לכל מה שאני אומר, וכל מה שברור, כל מה שהרב אפרים אומר, בקלות, בקלי קלות. אז עכשיו, אם אתם יודעים שיש בורא לעולם, וברור שהבורא העולם הזה הביא הוראות לעולם, בגלל שאם בן אדם שהוא ממציא משהו, הוא יודע שהוא צריך לתת לאנשים את ההוראות, בשביל שידעו איך להשתמש עם זה, קל וחומר שהקדוש ברוך הוא, שהוא ברא את האדם, ייתן הוראות לבני אדם שידעו איך להשתמש עם העולם הזה. אז הוא נתן לנו את התורה, וגם הקוראן וגם הנצרות, שתיהם אומרים שהתורה היא אמת. אז לכולם יש לכם את הדברים באופן ברור. מה הדבר היחיד שמונע ממכם לחזור בתשובה? התאוות. התאוות, זה הדבר היחיד. אל תגידו לי שיש לכם בעיות עם אמונה, בגלל שאם אתם מאמינים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז אתם יודעים שהתורה היא אמת. ואל תגידו, לא, אולי יש לי ספק בגלל שיש את האסלאם. עכשיו הסברתי לכם יותר ממה שצריך להוכיח לכם שאין לכם, חוץ מלהירצח, חוץ מלרצוח, חוץ מלהיות בן אדם רע, אין ללכת לאסלאם, אין ללכת לעבודה זרה של הנצרות, אז פשוט יש לכם את היהדות, יש לכם את השבת, יש לכם את הכשרות, יש לכם את טהרת משפחה, יש לכם את הלימוד תורה של יום יום, יש לכם את החינוך ילדים, שזה הדבר הכי טוב בעולם, אתם רואים ילדים יהודים, ואתם פשוט, אתם חושבים שהם מלאכים, למה? אם אתה משווה ילד יהודי שהוא מחונך, מחונך בבית יהודי עם תורה,
אין מה להשוות אותו, אין מה להשוות אותו לכל ילד בכל העולם, לא חשוב איזה חינוך הוא קיבל, אין מה להשוות אותו, איזה מידות יש להם, איזה טובים הם, איזה פרס זה, זה, זה ממש, זה, זה שכר בעולם הזה. אז עכשיו, מה נשאר? התאוות. התאוות ללכת לים מעורב, התאוות לעשות כל מיני דברים שאסור בתורה בעניין של עריות, התאוות של כסף להיות בעסקים שלא חוקיים, לא בעניין של דת, לא חוקיים בתורה שלנו, ולא חוקיים בכלל בעולם. אבל התאוות של הבן אדם. אז מה הבן אדם, מה הבן אדם צריך להגיד לעצמו? תהיה בן אדם, תתגבר על התאוות, אל תהיה חיה, אל תהיה בהמה, אל תהיה אישה שאת פשוט כל כך רוצה צומי, שאת מוכנה ללכת חצי ערומה, בשביל שמישהו יגיד לך איזה משהו, ואת לא בכלל אכפת לך שאת הורסת את הניסויים של מישהו אחר. לא אכפת לך שאת יכולה לגרום, לשבור איזה בית בישראל. בן אדם מסתכל עליך, אשתו רואה את זה, היא עכשיו נפגעה, אפילו אם היא לא אומרת לו כלום. על המקום היא מרגישה שהיא מכוערת, על המקום היא מרגישה שהיא סקנה, על המקום היא מרגישה שאולי זה, אולי זה. ומה עשית עכשיו? עכשיו היא לא רוצה להיות איתו, היא לא רוצה לחבק אותו, הוא לא יודע מה היא רוצה, מה קרה, עכשיו זה מגיע לביקוח, והילדים רואים את זה, והילדים עכשיו רואים, ההורים מתווכחים, אז למה להיות נשואים? אולי אני לא התחתן לעולם, למה? ההורים שלי מתווכחים, והם לא יודעים שהכל התחיל איתך. הכל התחיל איתך עם עצום מלב שאת רצית. למה? למה? למה לעשות ככה? למה להרוס בית? למה? ואת יודעת שהקדוש ברוך הוא מדריך את העולם מידה כנגד מידה, כל אנשים, כל אחד ואחד, אין ספק בזה, אין ספק בזה, תבדקו אותי. כל אישה שהולכת לא צנועה, הולכת פשוט, בלי ידיים ובלי רגליים, אין סיכוי בעולם שיהיה לה שלום בית. לעולם לא יהיה לה שלום בית, אין סיכוי, רובם בכלל לא מתחתנים בכלל. הם פשוט הופכים לאיזה אישה סקנה שאף אחד לא רוצה אותה יותר, בגלל שהיופי כבר הלך, וגם המזל הלך, ואין שום דבר, ואלה שכן מתחתנים, אין סיכוי בעולם שיהיה להם שלום בית. למה? את עשית את זה להרבה אנשים בעולם, ככה הקדוש ברוך הוא מחזיר לך. אז למה לעשות את זה? למה לעשות את זה לעצמך? למה? למה לפגוע בעצמך? את בת ישראל, את בת של הקדוש ברוך הוא, תאריכי את עצמך, כמו בת ישראל, את בת של המלך. את בת של המלך. אותו דבר עם הבן של המלך. בן של המלך, או יש לו חברה השבוע, חברה אחרת עוד שבועיים, חברה אחרת עוד חודש, הוא חוטב שהוא איזה פלייבוי כזה, הוא חוטב שהוא איזה חתיך כזה, איזה כיף לי, יש לי כל מיני חברות. אתה מצייר את בנות ישראל. אתה לא מתבייש. לא מתבייש אתה מצייר את בנות ישראל, כל אחד בוכה אחרי שאתה עוזב אותה. מה, אתה לא חושב שהקדוש ברוך הוא ינקום בך? אתה לא חושב שהקדוש ברוך הוא יכניס לך מכות רצח, מה שאתה עושה לבנות שלו? מה אתה היית עושה למישהו שעושה את זה לבת שלך? יש לך בת וכל אחד זורק אותה כל שבוע. מה היית עושה לו? כמה רגליים היית שובר לו? כמה ידיים היית שובר לו? אז למה אתה עושה את זה לבנות של של הקדוש ברוך הוא? למה? למה? אז כל אחד ואחד אולי עשה את זה, אבל לא הרגיש כמו שהוא מרגיש עכשיו שהוא שומע אותי. למה? לא חשב על זה. הוא לא חשב על זה. הוא חשב, לא, אני כיף לי. כן, כיף לך, אבל אתה עושה למישהו אחר צער. אתה אמרת שאתה בן אדם טוב, אז למה אתה אכזרי על בת ישראל? לא, אבל היא רצתה, אבל היא יודעת, היא חשבה שבכלל אתה תהיה בעלה. היא חשבה שאתה כאילו באמת אוהב אותה. אז כל אחד ואחד צריך לעשות את החשבון נפש הזה. למה? בגלל שכל הדברים האלה באים מהתורה. ואם בן אדם לוקח את התורה, הוא ילמד את הכללים האלה, הוא ילמד את המוסר היפה הזה, הוא ילמד את הדרך החיים האלה, שהם פשוט ידריכו אותו לבנות בית נאמן בישראל. ואין בית יותר טוב מבית נאמן בישראל. תעשו חשבון נפש, תבדקו את כל מה שאמרתי, וכל מה שהרב אפרים אמר, בכל השיעורים, לא תמצאו שגגה בשום דבר. למה? בגלל שפשוט, כל אלה דברי אלוקים חיים, כל אלה דברים שבאים מהתורה, הקדוש ברוך הוא אמר לנו בדיוק מה לעשות, ואנחנו פשוט קוראים לכם ועושים את השיעורי בית בשבילכם, לתת לכם את זה על כפית, ואתם יכולים לבדוק את זה. אבל אחרי שבדקתם, ואתם יודעים שהדבר היחיד שנשאר, זה התאוות, אז אתם יודעים, אוקיי, אני חייב לבחור את הדרך הטובה. למה? אני לא חיה. אני לא חיה. אני בן אדם, אני יהודי, אני יהודייה, אני יכול להתגבר על הדברים האלה. וזה לטובתי שאני אעשה את זה. ויהיה רצון שכולכם תנצחו את המאבק הגדול הזה. תודה רבה הרב, מחילה שלקחתי כך הרבה זמן, אבל ברוך השם, התלהבתי מהשיעור שלך כך הרבה, אז אמרתי, אני חייב להגיד איזה משהו. חזק וברוך, תודה רבה לרב. מה שהרב אומר, מי שיעקב אחרי הדברים של הרב ירון ראובן, שברוך השם מתורגמים ל-14 שפות, ורק שתבינו מאיפה הרב ירון כל כך בקיא בקוראן,
ובכל הדברים הללו, שיש כאן אפילו ערבי אחד שכבר חושב להתגייר, אחרי שהוא שומע אותך. הנקודה היא כזאת, פונים מכל העולם, אנשים ששומעים דברי אלוקים חיים ורוצים להתגייר ורוצים לבוא ויש להם שאלות, והרב ירון, ברוך השם, יש לו מערך של תשובות, קרוב ל-24 שעות ביממה. וביניהם, אחת מהבנות של אחד מראשי החמאס. אנחנו לא יכולים להאריך ולספר את הסיפור הזה, כמובן לא שמות, לא תמונות, אבל אחת מהבנות היא התגיירה, ברוך השם. מה המצב שלה היום, הרב ירון? מדהים, מדהים. היא שמחה, שמחה, מאושרת. הילדים שלה כולם צדיקים, והם פשוט, הם בוכים משמחה כל, כמעט כל יום, ממש, זה משהו אדיר. אנשים בוכים משמחה כמעט כל יום. זה, הם אומרים לי, אני עכשיו, אני מעריך את החיים, אני כל החיים שלה, היא חשבה שהמוות זה המטרה. ועכשיו מעריכים את החיים, מקדשים את החיים, ברוך השם. אז זה אחד מהדברים הנפלאים, שבעזרת השם אנחנו נוציא את הסיפור, כמובן בצורה מצונזרת, מבוקרת, שחס ושלום לא ייפגעו, כי הם, לפי אמונתם, היא כופרת, וצריכים לשחוט אותה. אתם מבינים? צריכים לשחוט אותה, כי היא כופרת. מי? גם האבא יעשה מצווה. וזה באמת הדת הזאת שמקדשת את המוות, ובאה ובצורה נוראה. כל אדם שרק טיפה יחקור באופן אובייקטיבי את ההיסטוריה של דת האסלאם, את ההמצאה ואת הדמיונות, שאמר ככה ועשה ככה והלך וחזר, בלי ראיות, בלי שטויות, בלי... רק דמיונות וכל מיני חצאי שמועות שהם באו ושמעו, והרבה רצח והרבה אכזריות והרבה דברים. ולכן כל הנקודה הזאת, כל הדבר הזה, בעצם למה אתה שייך? לנצרות שבעצם מעלילים שאלוקים בא על בתולה, ומשם יצא אלוהים אחר, ותינופת של תינופת של תינופת, או מאחד שהנביא שלו הוא שכב עם ילדות קטנות ואנס אותם ועינה אותם ולקח שפחות ורצח. זה הברירות שיש לך, או היהדות שדרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. אז זה ברוך השם שהקדוש ברוך הוא, ברוך אלוקנו שבראנו לכבודו והבדילנו מן התועים וחיי עולם נטע בתוכנו ונתן לנו תורת אמת. וברוך השם הרב, מבקשים פה שתעשה מדי פעם לייב גם בעברית כדי שגם ייהנו. הרב כאן, אנחנו לא זוכים לראות אותו כי מה נעשה שהתומעה של הטיק טוק חוסמת קצת, אבל בעזרת השם. בעזרת השם, נזכה שהרב יבוא ויעשה עוד שיעורים, הלאה והלאה, בקדושה, בתארה, לזכות את עם ישראל. תודה רבה לכם הרב, בשורות טובות. תודה רבה כבוד הרב, תודה. שיהיה בו בשורות טובות. השם מברך אתכם. תודה שעליתם. יש גם כמובן לרב ירון שיעורים בערוץ יוטיוב בעברית. בערוץ בעברית, שאתם מוזמנים גם לבוא ולשמוע ולראות. לגבי אותו המוסלמי שרוצה לבוא ולהתגייר, אם נוכיח לו שמוחמד שקרי, אתה יכול, יש ספר שלם כנגד הקוראן. אם תרצה, תפנה בפרטי, אני אשלח לך את הצילום של הספר, שם הוא מפריך את כל הקוראן. אבל הנקודה הזאת בעצם, הוא לא התחתן איתם, הוא גנב אותם, הוא אנס אותם, הוא לקח אותם. לצערנו, כל המאמינים שלו הולכים בדרכו, בדרך החטאים. אם אתה באמת רוצה לעזוב את האסלאם ולהתגייר כמו שצריך, תפנה קשר בפרטי, אני אשתדל לעזור לך. בשורות טובות. ובכן, למי יש עוד שאלות? מי רוצה להתחזק? מי רוצה להתחזק בעניינים, תורה, שבת, צניעות, קדושה? בין אדם למקום, בין אדם לחברו. אתם מוזמנים, באהבה ובשמחה, ליצור קשר איתנו בפרטי ארגון בעזרת השם, שפעיל כמעט 24 שעות ביממה. אם זה באפליקציות השונות שיש, גם אם זה אפליקציה של ארגון בעזרת השם, אם זה בפייסבוק, בטיק טוק, באינסטגרם, כל מקום של אלקטרוניקה, כל מקום של אתרים, כל מקום שבעצם יש בהם איזה קשר להפצת תורה, לזיכוי הרבים, אנחנו משתדלים לבוא ולעשות בסייעתא דשמיא. ברוכים תהיו להשם. שהקדוש ברוך הוא יברך את כל עם ישראל, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום, תזכו לחיים טובים, שלמים, מלאים תורה ומצוות, גמילות חסדים, פרנסה טובה ובשפע, כל מי שרוצה לקבל על עצמו חיזוקים, או רוצה לקבל על עצמה חיזוקים, דברים טובים, למען עם ישראל, מוזמנים לבוא וליצור קשר. בעזרת השם, נשתדל לבוא ולסייע.
ולפרסם שם, שם השם, ולפרסם אתכם שאתם באים ועושים דברים טובים למען עם ישראל, ונזכה לקדש שם השם, אמן כן יהיה רצון. הנה, יוני מקבל על עצמו ללמוד תורה. אשריך ואשרי חלקך. אם אתה רוצה להיכנס למבצע המיליון, להיות שותף במיליון דפי גמרא, אז אתה מוזמן ליצור קשר בפרטי, נדריך אותך, יש קו מידע שנכנסים גם להגרלות, על הרבה פרסים ועל הרבה מתנות, על ידי לימוד גמרא. התחלתי לשמור שבת, אשריך ואשרי חלקך. עוד אחת, התחילה לשמור שבת, אשריך ואשרי חלקך, תתקבלי על עצמך, הלאה לבוא ולהתעלות, הלאה בתורה, במצוות, בגמילות חסדים, בצניעות ועוד. עוד אחד מקבל על עצמו להפיץ תורה כמה שיותר. אשריכם ואשרי חלקכם, אתם מגינים על עם ישראל. אתם בעצם באים ופורסים כיפת ברזל אמיתית על עם ישראל, על חיילינו בצפון, בדרום, על השבויים שייצאו ויחזרו לביתם לחיים טובים ולשלום. שמרתי כבר שלוש שבתות, תמשיך הלאה והלאה. תמשיך הלאה והלאה בזיכוי הרבים. תמשיך הלאה והלאה בשמירת שבת. אנחנו נמצאים עכשיו בעיתות סכנה. משגב לעיתות בצרה. צריכים משגב, צריכים הגנה. איך? על ידיכם. עוד תורה, עוד מצוות. מי מוכן לקבל על עצמו? לימוד תורה, שמירת הברית, שמירת שבת, כל החמאסניקים, כל המחבלים. הקדוש ברוך הוא ילחם לנו, השם ילחם לכם ואתם תחרישון, על ידי שאתם תקבלו על עצמכם. יש כאן אחת שמקבלת על עצמה כיסוי ראש מלא בלי נדר בשבת. אשרייך ואשרי חלקך, תזכי בעזרת השם, משבת לכל, תדעי לך. כל פעם שאת מכסה את הראש, זה שעת רצון. תבקשי על עם ישראל, תבקשי על החיילים, תבקשי על כלל ישראל, שנזכה לגאולה, וכמה שיותר, גם בימות החול, מותר לך. תבואי ותשימי גם בימות החול, לפחות כשאת יוצאת החוצה לרשות הרבים, זו מצווה אדירה, זו כיפת ברזל, זה יחסה לך את הראש, ואת כל המשפחה, בהגנה הרמטית, בעזרת השם, לחיים טובים ולשלום. ידידיי ואהוביי, מי עוד מוכן או מוכנה לקבל על עצמאים, קבל עליכם עוד דברי תורה, עוד תורה, עוד מצוות. תסתכלו איך החמאסניקים, ימח שמם וזכרם, כמה מנסים להשפיל את עם ישראל. אנחנו רוצים לראות את הנקמה בעינינו, בעיני בשר, בעולם הזה. איך הקדוש ברוך הוא משפיל אותם. איך הקדוש ברוך הוא מחלה אותם. איך הקדוש ברוך הוא מאבד אותם בלי שטיפול שערת יהודי או יהודיה ארצה. זה תלוי בנו, ידידיי ואהוביי. אתם תקבלו על עצמכם קבלות, יהיה ישועות גדולות. הנה, כבר באתי ואמרתי, אתמול היה כנס גדול, קיבלנו תוך כדי הכנס הודעות מאנשים שקשורים לענייני הלוחמה, שהייתה ישועה גדולה, היה קרבות בעזה, היה ישועה גדולה, אלפים של מחבלים נהרגו, השתבח שם הולד. זה עדיין לא מעודכן, אני מעדכן אתכם כאן, כאן בשקט. אלפים של מחבלים שנהרגו, ברוך השם. וידידיי ואהוביי, השתחררה חיילת, ברוך השם, ויש לנו עוד הרבה הרבה לעשות כדי לשחרר את שאר הדברים. חמאס זה דאש, וצהל יגמור אותם, אבל ידידי, מה אתה עושה כדי שבעזרת השם יהיה את הכוח ואת השמירה לחיילי צבא הגנה לישראל? העם שלנו הוא נפלא, הוא מוכן לבוא ולהתגייס. דאגו לחיילים, ממטפחת אף עד גרביים. דאגו לחיילות בכל דבר, אף על פי שלפי התורה, חיילות אין מקומם בצבא, אבל מסכנים, כי לכל העם בשגגה, הם לא יודעים, רוצות לעזור, הם לא יודעים. הדבר הכי טוב שהחיילות יישארו בבית, יתפללו, יכולים להכין אוכל, ידאגו לחיילים מרחוק, אבל לא לבוא ולהתגייס, אבל מה לעשות, לא שואלים את החכמים, וזה חבל מאוד. אבל ידידיי ואהוביי, הכל תלוי בנו. אחת בשם שולמית, מה את מוכנה לבוא ולקבל על עצמך להתחזק כדי לבוא ושבעזרת השם הברכה תחול? מזל טוב כבוד הרב לתעודת האב בדין, תזכה להגדיל תורה ולהדירה. ברוך תהיה, הקדוש ברוך הוא יזכה אתכם להיות הלאה ממזכי הרבים, להפיץ תורה בעם ישראל, זה חלקנו מכל עמלנו. להפיץ ולזכות, להחזיר לקדוש ברוך הוא את הבנים השבויים שלו ואת הבנות השבויות שלו. יש 240 שבויים ושבויות שם בעזה. איזה כאב לב. איך זה כאב לב? כל עם ישראל כואב את זה. כואב, באמת. יש אלפים, יותר נכון מיליונים, של בנים ובנות שנשבו לקליפת הסטרחה, ליצר רע. אני מקבלת על עצמי שמירת הפה. אשריך ואשרי חלקך.
יהיה רצון שתזכי באמת לעמוד בקבלה הזאת. כדאי ללמוד שתי הלכות של החפץ חיים כל יום, כדי שבאמת תדעי מה לומר, איך לומר, מתי לומר, מה אסור לומר ומה מותר לומר. כל אלו שתמכו ברצח, כל אלו שהשפילו יהודים את בני העם הנבחר, לא כמו שמוחמד קורא לעם ישראל בני הקופים והחזירים. בהתחלה הוא כיבד אותם, כי הוא בנה שהם יבואו ויאמינו בעבלים שלו. אבל אחר כך כשהם באו וסירבו להאמין בו, הוא שחט אותם. זה החייבר שהמחבלים הערבים שרים. חייבר, חייבר, יא יהוד, מה הכוונה? הם מתכוונים לשיר הזה, לקהילה של חייבר שהוא שחט אותם. אז ידידיי ואהוביי, לנו יש תורת אמת. אנחנו מאמינים, השם הוא האלוקים. וכל הדברים הללו תלויים בנו. אני תמיד אומר, אל תשמע חדשות, תייצר את החדשות למחר, שיהיו דברים חדשים, יפים, בבשרות טובות ועוד. מה עדיף לקרוא בשבת, ספר תהילים או ספר דברים? עכשיו אנחנו בעת צרה, עת צרה היא ליעקב, בעת צרה תקנו רבותינו לקרוא תהילים, כי אדוננו דוד מלך ישראל בא ותיקן את התהילים בכל עיתות בצרה. אם זה כשרצו להרוג אותו, כמה וכמה אנשים. אם זה שאול המלך, אם זה גוליית, אם זה אבשלום, אפילו בנו. כל הדברים הללו והוא תיקן, והתהילים הללו הם בעצם המפתח לעיתות בצרה. אשריכם ואשרי חלקכם, עשינו גם מבצע של מיליון ספרי תהילים לנשים. אפשר לבוא ולהירשם בקו המידע של ארגון בעזרת השם. הוכחה מהתורה שמוחמד שקרן. יש הרבה הוכחות שהכל שקרים והכל דמיונות, אבל תדע לך, לא כל אדם שבא ואומר לך שטות, אתה צריך להאמין, או ותוכיח לי שהוא שקרן. אם אין ראיות, לא מאמינים. לעם ישראל יש בתורה מאות הוכחות. תראה את השיעורים שלי, הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבכתב, הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבעל פה. ואם אתה באמת רוצה להתגייר ולעזוב את העם, עם הרצח, שכתב את התורה על הישמעאל, ידו בכל ויד כל בו, והוא יהיה פרא אדם. למה הוא יהיה פרא אדם? מה מיוחד בו? למה זה ידו בכל ויד כל בו? כולם באים על כסף, רוצים כסף, אבל הוא בא על נפשות. רוצה לרצוח, רוצה דם. אם אתה מוקיע את הדבר הזה ואתה רוצה להיכנס לעם ישראל, זה לא רק סתם לבוא ולהיות יהודי. זה הרבה יותר, אתה צריך לבוא וללמוד כמו שצריך. ידידיי ואהוביי, מי שעוד רוצה לקבל על עצמו קבלות בתורה, במצוות, בגמילות חסדים. הנה כאן יש מצטרף אלינו עוד איזה חמאסניק ארור, שהשם ישמיד אותו ואת כל משפחתו מעל פני האדמה, אבל אנחנו צריכים זכויות כדי שזה יבוא ויקרה. זכויות שלכם, קבלות שלכם, מצוות שלכם, תורה, מצוות, גמילות חסדים, עוד דברים. אתם יכולים, ידידיי ואהוביי, לבוא ולקבל עליכם, והקדוש ברוך הוא ישתבח שמולן. יש להם שם הרבה פצצות, הרבה דברים, לא צריכים שנבזבז פצצות מאצלנו, שיתפוצץ עליהם הכל. חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה. זה הכל תלוי בנו, ידידיי ואהוביי. הקדוש ברוך הוא יכול להציף עליהם את מי הים, יכול להמית אותם במיטה משונה. אני מקבל על עצמי להתחזק בשמירת העיניים, יישר כוח, יוני, כל הכבוד, בזכות זה. הקדוש ברוך הוא יקה אותם בסנברים, את כל האלו ששומרים על השבועים, יקה אותם בסנברים, ואז השבועים יוכלו לקום, ללכת לחיים טובים ולשלום, ואחר כך גם ייקח את נפשם הבהמית. ובכן ידידיי ואהוביי, מי עוד מוכן לקבל על עצמו? הלאה והלאה. קבלות טובות, לבוא ובעזרת השם, נקום מחר בבוקר עם עוד בשורות טובות, שלא נפקד ממנו איש, שאף אחד מחיילי צבא ההגנה לישראל לא ניזוק. ואדרבה, אדרבה, כל אויבי ישראל פאו ונפלו תחתנו. מי מוכן ידידיי ואהוביי לקבל על עצמו קבלות טובות? למען התורה, למען עם ישראל, ובעזרת השם לקירוב הגאולה. מי שירצה גם בעזרת השם אפשר לפנות בפרטי, נשמח לבוא ולברך אתכם, לבוא ולחזק אתכם, כל מי שירצה, כל דבר בעניינים של תורה ויהדות ומצוות וחיזוקים, אנחנו כאן לצדכם באהבה ובשמחה בחינם, שהשם יברך אתכם, אדוני עוז לעמו ייתן,
אדוני יברך את עמו בשלום. לילה טוב אהוביי, ובשורות טובות, כל טוב. סיימנו את הלייב בפייסבוק, וגם כאן אנחנו נפרדים מכם בעזרת השם עד למחרת. מתוך אהבה ואחווה, שלום ורעות, נזכה בעזרת השם לגאולת ישראל ברחמים, על ידי שכלל עמו ישראל יחזור בתשובה שלמה, אמן כן יהי רצון. אוהב אתכם מאוד. לילה טוב, ניפגש מחר. מי שיש לו עוד שאלות, פשוט יפנה בפרטי. נשמח לענות לכם על הכל.